רים שוט פשוט, נכון? לא מיוחד, אין שום דבר. עכשיו, מה קורה אם אתם לוקחים דיליי, באמת הפינג פונג דיליי, מכניסים אותו לגרופ, ואז יש לכם צ'יין. מה זה הצ'יין? אני כאילו מסתכל על הצ'יין הזה כאל דרייב ווט. אני מכפיל אותו, ואז בעצם זה מנגן פעמיים. כרגע זה מנגן את זה בפעמיים. בשתיהם הדיליי עובד. עכשיו, אם אני אנתק את הדיליי מאחד מהם, ואנחנו נקרא לו דריי, שזה אומר שזה הדריי סיגנל של הרים שוט, לבד זה, כמו ששמענו. פן של ערוץ FX, כן? כן, בערך. רק אני כרגע עושה את זה על ערוץ ספציפי במיוחד, כי אחרי זה אני אראה לכם איך עושים את זה עם return channels, שם אני שם קצת יותר אפקטים, וזה ממש פותח את זה לדברים מוזרים מאוד. אז באמת, dry signal של רים שוט. בשני, אני פותח את הדיליי עד הסוף, וזה יהיה ה-wet. ופה יש את הדיליי, שם את זה על wet 100%. אוקיי? נגיד, כרגע זה נשמע ככה. שהדיליי כאילו רץ על זה. עכשיו, אם אתם הופכים את הדיליי לריפיץ' ומוציאים אותו מסינק דווקא, מכניסים אותו למקום הזה, כבר שמעתם איזה מגניב זה הולך להיות. כמו טק דיליי כזה, לא? בדיוק, בדיוק. דיליי אנלוגי. זה מדמה. אני שולח אותו למקרו, כולם פה יודעים מה זה מקרו, שאני אסביר. אוקיי, אז מקרואים זה פונקציה של האבלטון שבגדול, במילים נורא פשוטות, אתם יכולים לקחת כמה פרמטרים מכמה דברים שונים ולחבר אותם לנוב אחד. ואז בנוב הזה אתם גם יכולים לשלוט על הערכים. אני יכול להגיד לו שהדיליי ירוץ מ-150 מיליסקנדס עד ל-10 מיליסקנדס, ורק כשהוא עובר את ה-10 שידלק ושהפידבק ייפתח מ-80% עד 100%, שהוא מגיע לנקודה הזאת. זהו, מגיע לרמות האלה. אז נגיד, בוא נגיד נשים את הטיים של הדיליי על המקרו, ונקבע, יש פה מאפ שאתם יכולים לקבוע את הערכים. אם מישהו לא מבין או זה, אז להגיד לי ואני אחזור על זה, או שאני אסביר את זה שוב. מכניסים את זה למאפ, ונגיד אני רוצה שהוא ירוץ, שהמקסימום שלו יהיה 150 מיליסקנדס, והמינימום שלו יהיה 10 מיליסקנדס, למשל, אוקיי? ואז קורה הדבר המוזר הזה. שאתם מכירים בטח מהרבה טרנס. תזכרו שזה פאקינג כאילו רים שוט, אין פה כלום. זה יכול להיות עם כל סאונד, זה יכול להיות עם כל דבר. איפה היה הכפתור שהפכת אותו, אבל... יש לך פה. פה, יש לכם פה למעלה לחצן ימני, מהפך לריפיץ'. אז מזה, עוד פעם, מה שאני מראה עכשיו זה נורא שטחי יחסית, אבל זה אחד. תחשבו שלצ'יין הזה אנחנו יכולים לחבר, נגיד, בואו נחבר לו, לא יודע מה, פלנג'ר נגיד? אפשר לחבר לו פלנג'ר, לשים אותו גם על ווט 100%, ולזרוק אותו נגיד את הרייט של ה-LFO שלו, גם לטיים דיליי, ולקבוע שהרייט שלו ינוע עד 5, לא יודע מה, או עד 1, 1.5, whatever. נהיה וייב כאילו כבר מזה, וזה כלום, אין פה כלום, וזה מסתובב, הפלנג'ר כאילו לא מפסיק. זה בעצם כאילו מה אפשר לעשות עם ברמת מה שאני עושה לרוב עם אפקטים על דברים. הרבה פעמים שואלים אותי איך אני עושה כאילו את כל הפאם, פאם, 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 כל השטויות האלה זה באמת עם ה-arpeggiator כמו שהראיתי לכם, שזה טריק מגניב בטירוף, כאילו אפשר לעשות איתו דברים מטורפים.